אנחנו מבקשים להמשיך עם ראש מוסדות אור תורה, ידידנו הרב דוקטור קטריאל ברנדר, שידבר על דמותו או על הקשר בין הרב סולובייצ'יק לראש השנה. אלא שבמקרה הזה הרב ברנדר ידבר לא רק כראש המוסדות, אלא כתלמידו של הרב סולובייצ'יק, לעומת הדוברים הקודמים שלא הכירו את הדמויות באופן אישי. הרב ברנדר הכיר, למד, גר עם הרב סולובייצ'יק, ולכן אנחנו שמחים לשמוע גם דברי מחשבה וגם קצת רקע על הקשר בין הרב סולובייצ'יק וראש השנה. בבקשה, הרב ברנדר. Seder. Yeah. Benji, can you also make me a co-host? So I can show something. Seder? Yeah, you can show anyhow, but sure. Seder. Okay. Let's call him Kol. Toda rabba lekol ha-tzevet ha-yakar shel Strauss Amiel v'Baron Amiel. Toda rabba l'Rav Birnbaum. ואני רוצה להגיד, לפני שאני מתחיל, להגיד תודה לכולם. אני יודע שתוך כל המצב של קורונה, אתם עובדים באמת קשה, ואתם באמת נותנים את הכל לציבור, ואני רוצה להגיד כל הכבוד לכם. באמת, אתם, אנחנו גאה בכם. We are very proud of you. מה שאתם עושים, אין מילים. אז מעומק ליבי, אני רוצה להגיד תודה לכם. זה דבר ראשון. דבר שני, רב סוק, אני שמעתי שאתה בטלין, אסטוניה, אני רוצה להגיד לך שב-1989 היה לי את הזכות להגיע לטלין אסטוניה, ונתתי כמה שיעורים שם לפני שה-KGB זרקו אותי מטלין אסטוניה, אז זה לא הזמן לדבר על זה, אבל יש סרט על כל העניין, סרט, לא סרט שאני עשיתי, אבל סרט רציני, אני אשלח לך את זה. יכול להיות שיש אנשים שעדיין זוכר את זה. אבל באמת, אנחנו צריכים לדבר על טלין אסטוניה פעם. תודה רבה. אוקיי. אוקיי. אז האמת היא, כשאני שמעתי על רב נחמן, אני חשבתי, אני יכול לדבר על רב סולובייצ'יק, איך הוא דיבר על על הבית שלו, אני יכול לדבר על הבית כנסת שלו בבריסק, ואיך הוא התפלל עם האבא שלו ועם הסבא שלו. אני זוכר את השיחות כשהיה לי את הזכות לגור עם הרב שמנחם בגין ביקר אצלו, ואבא של מנחם בגין היה גבאי של אותו בית כנסת שהאבא וסבא של רב סולובייצ'יק היה רב. אבל האמת היא, אני חשבתי שרב סולובייצ'יק הוא לא רב חסידי, למרות שהוא באמת הבין את עניינים של חסידות, והוא באמת כתב פירוש על הבעל התניא, למרות שעדיין לא הדפיס את הפירוש שלו. ובאמת, אני זוכר פעם שהיה שיחה עם הרבי מלובביץ', והרבי מלובביץ' אמר לו שהוא מבין את תניא הכי טוב מכל החסידים שלו, ורב סולובייצ'יק ענה לו, אבל אני לא חסיד. אז אני לא רוצה לדבר על דברים כאלה, אני רציתי לדבר קצת על, אני חושב, על תורתו, ויכול להיות שזה תורה שלי, אבל כל התורה שלי, אם זה משהו טוב, זה באמת תורה שלו. אם זה לא משהו לא טוב, ואתם יכולים להגיד לי אם זה טוב או לא טוב, זה תורה שלי, לא תורה שאני למדתי מרב סולובייצ'יק. אז אני רוצה לראות לכם, רק שנייה אחת. Yeah.
נעשה את זה ככה. אוקיי. אז אני רוצה לראות לכם את זה. שיש, אני רוצה לדבר על עניין של שופר גזול. שהגמרא אומרת בירושלמי, ששופר של עקום ושל עיר נידחת, רב אלעזר אומר כשר, ורב חייא כשר, רבי יהושע אומר שתני רב חייא כשר, תני רב יהושע פסול. הכל מודים בלולב שהוא פסול, שיש הבדל בין לולב ושופר. מה בין שופר בין לולב? אמר רב יוסף, בלולב כתיב לקחת לכם משלכם, ולא משל איסר הנאה. ברם הכה, לגבי ראש השנה, יום תרועה יהיה לכם. העניין שלכם זה שיהיה יום תרועה, לא שהשופר צריך להיות שלכם. ויש עוד סיבה של רב אלעזר, יכול להיות, יש מחלוקת בין הסיבות, אני לא חושב ככה, יכול להיות שאחד, שהשיטה של רב אלעזר רק רוצה להסביר את הרעיון מאחורי כל הלימוד מהפסוקים. הגמרא במסכת ראש השנה, הגמרא בתלמוד בבלי, לא מסכים 100%, הגמרא בתלמוד בבלי כתוב, אמר רב יהודה, בשופר של עבוד הזרה לא ייתקע, במתקע יצא, אבל בשופר של עיר נידחת, אסור לתקוע בו, בגלל שאין שיעור, בגלל שזה חייב שריפה, ובגלל שאין שיעור, אז לא יכולים להשתמש עם זה. בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על היסטוריה, הרמב״ם פוסק כמו הירושלמי, יש כמה דוגמאות, אין לי את הזמן לתת אותם, אבל לגבי הלכה, הרמב״ם פוסק כמובן, הוא פוסק כמו הבבלי. ולכן הרמב״ם כותב, שופר של עבוד הזרה, אין תוקים בו לכתחילה, ואם תקע בו יצא, ושל עיר נידחס, אם תקע בו לא יצא. שופר הגזול שתקע בו יצא, שאין מצווה אלא בשמיעת קול, שאין עניין של אין בו ואין בקול דין גזל. יש משהו מאוד מעניין אצל שופר, שבגלל שכל המצווה, כל המצווה זה הכל, ולכן אנחנו פוסקים, והרמב״ם לומד את זה גם מהירושלמי וגם מהבבלי, שאין עניין של, אין משמעות בכל, ולכן כמו שאנחנו רואים בשופר של עקום או שופר של עבוד הזרה, שבגלל שאין משמעות, אנחנו לא צריכים לכם, אז גם כן אין דין גזל בכל, אני יכול לגזול שופר ואני יכול להשתמש בזה, זה לא המצווה הכי מהודרת, אבל אני יכול... אני יכול לקיים את המצווה. וזה לא רק הרמב״ם פוסק ככה, גם השולחן ערוך פוסק ככה. אנחנו רואים במקור 4, הגזול שופר ותקע בו יצא, אפילו לא נתיישו הבעלים ממנו. והשולחן ערוך פוסק גם כן בענייני של עבוד הכחבים וכו' וכו' וכו'. מאותו סיבה שעניין של שופר זה עניין של קול, שאנחנו לא שהחפצה זה לא המצווה, זה לא כמו לולב, זה לא כמו סוכה, החפצה זה רק דרך להמציא את הכל, והעניין, המעשה מצווה זה הכל, לא את השופר עצמו. אנחנו רואים גם כן במגילה, אם קרה במגילה גזולה, גם יוצא, בגלל שכל עניין של מגילה זה עניין של פרסומי ניסה, אבל העיקר זה עניין של הכל. ולכן אנחנו עושים כמו cut the paste, שבגלל שיש הלכה אצל אין דין גזל בכל, אנחנו לומדים את זה גם כן במגילה, שמגילה גזולה יצא גם כן. אבל אם אנחנו באמת פוסקים, שאנחנו חושבים שהעיקר זה הכל, ולא האמצעי, זה לא הדרך שאנחנו מקבלים את הכל, אנחנו שומעים את הכל, כלומר שאין איסור, שאין בעיה אם זה שופר גזול, שוב פעם, זה לא השופר הכי טוב בעולם, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא רוצים שופר גזול, אבל זה מותר בדיעבד. אם באמת העניין היא זה רק הכל, השאלה היא למה הרמב״ם במקור שבע, זה קשה להבין אותו. הרמב״ם כותב שם,
כל מי שאינו חייב בדבר אינו מוציא את החייב ידי חובותו. לפי כך, למשל, אישה או קטן שתקעו בשופר, השומע מהם לא יצא. דרך אגב, לא כל הראשונים מסכימים לזה, אבל זה לא הזמן להיכנס לכל העניין. אבל אני רק רוצה להסביר, רק רוצה לראות לכם, שהרמב״ם, למרות שהוא אומר שהחפצה, השופר, זה לא העיקר, אבל הרמב״ם עדיין אומר בהלכה ד', המסעסק בתקיעת שופר והתלמד לא יצא ידי חבותו. למרות שאנחנו אומרים שמה שעיקר זה הכל, אבל אם אנחנו רק עושים איזה תרגיל, אפילו בראש השנה, עם השופר, לא יצא ידי חבותו. השומע מן המתעסק לא יצא. נתכוון שומע לצא ידי חובותו, ולא נתכוון התוקע להוציא, גם כן לא יצא ידי חובותו. דרך אגב, אז זה שאלה בשבילי. השאלה היא, למה זה, אם אנחנו אומרים לשמוע את הכל זה העיקר, זה הסיבה שהברכה זה לשמוע כל שופר, מה אכפת לי אם המסעסק בתקיעת שופר? מה אכפת לי אם יש לי כוונה או אין לי כוונה? העיקר שאני שומע את הכל. ואני רואה שיכול להיות שיש סתירה בין אין דין גזל בכל, אבל יש גם כן עדיין את החומרות האלו שאנחנו רואים במקור שבע. בדרך אגב, אנחנו רואים גם כן הבדל בין תקיעת שופר ומגילה, למרות שאנחנו אמרנו שמגילה גזולה גם כן בסדר, אנחנו רואים שאם אישה, אם נגיד קטן, אם קטן מדליק את הנרות לעזור לגדול, או אם הקטן קורא את המגילה, המשנה ברורה אומר, והנה לאיל בסימן תפרש עין ה' סיף קטן גימל, הביא דמחבר שיש מי שמכשיר בקטן שיגיע לחינוך שיכול להוציא אחרים בהדלקתו, והוא עדין לעניין קריאת המגילה. ואני מבין את זה. אם כל העניין של קריאת המגילה זה לשמוע את הכל, מה אכפת לי אם הוא קטן שיגיע לחינוך או אם הוא גדול? לא אכפת לי אם הוא קטן שמגיע לחינוך. העיקר שאני שומע את זה. אז למה הרמב״ם אומר בעניין של תקיעת שופר שקטן לא יכול לצאת ידי חובותינו? למה אם אני שומע את הכל מהקטן, או בעניין של המתעסק, שאני עושה איזה תרגיל בראש השנה להתלמד, למה אני לא יכול לקיים את המצווה דרך שאני שומע מישהו אחר עושה תרגיל להכין לתקיעת שופר שלו? זה לא הזמן, דרך אגב, המגיד משנה והמשנה ברורה מדבר על זה, אין לי זמן לדבר על זה, אבל אני אשלח את כל המקורות לכם, ואתם יכולים לקרוא אותם. דרך אגב, לא כולם מסכימים שהמצווה היא רק את הכל. אנחנו רואים, למשל, בסמג, במצווה עשה סימן ב', הוא מדבר על הברכה, הוא אומר הברכה על תקיעת שופר, לא לשמוע כל שופר. זה אומר שהסמג, ויש עוד ראשונים, שוב פעם אין לי את הזמן להגיד את הכל, אבל אנחנו רואים שהסמג, ויש כמה ראשונים, אומרים שזה לא העניין לשמוע את הכל, זה עניין של החפצה של המצווה צריך להיות השופר. ולכן, שופר גזולה זה לא בסדר, אסור להשתמש עם שופר גזולה. דרך אגב, רש"י בסידור שלו אומר שהברכה אשר כי שם מצב וציוונו על תקיעת שופר ולשמוע כל שופר. יש אנשים שעשו מחקר על רש"י, יכול להיות יש טעות בגרסה, אבל אני לא מדבר כמו דוקטור, אני מדבר כמו רב. בסידור של רש"י כתוב כאן על תקיעת שופר לשמוע כל שופר. אז רש"י הוא רוצה להגיד שיש עניין של החפצה, אנחנו צריכים לשמור שהחפצה גם בסדר, לא רק מספיק לשמוע כל שופר, יש ממשות גם כן לעניין של תקיעת שופר. אז אני רציתי לשאול את השאלה. השאלה שאני רוצה לשאול, איך אנחנו מבינים את הרמב״ם? הרמב״ם היה, אומרים באנגלית, את ה-BFF,
best friend forever, החבר הכי טוב של רב סולובייצ'יק. כשנכנסנו לכיתה, לשיעור עם רב סולובייצ'יק, ואנחנו ישבנו צמוד לרב סולובייצ'יק, והוא התחיל את השיעור, ופתאום הוא מדבר על הרמב״ם, הרגשנו שבאמת הרמב״ם נכנס לשיעור, והוא ישב אצל רב סולובייצ'יק. וכשהיה בעיה עם הרמב״ם, רב סולובייצ'יק עבד קשה, לא כל כך איתנו, אבל עבד קשה איך להסביר את הרמב״ם. ופתאום באותו זמן, גם כן חברים של הרמב״ם נכנס, גם כן שם, את רב חיים ואת סבא של רב סולובייצ'יק ואבא של רב סולובייצ'יק. ואנחנו הרגשנו הרגשנו שכל הדורות שהם באותו כיתה, שאנחנו לומדים עם הרמב״ם. כיוון שאם היה בעיה לרמב״ם, היה בעיה לרב סולובייצ'יק. אז איך אנחנו מבינים, את הרמב״ם? איך זה יכול להיות שלא אכפת לנו על שום דבר, על העניין של הכל? העיקר לשמוע, אז זה הסיבה שאין דין גזל בכל, אנחנו יכולים להשתמש עם שופר גזולה, שופר גזול, אבל אנחנו עדיין דואגים על המתעסק בתקיעת שופר להתלמד, לא יצא ידי חובותינו. וגם כן, אם לא נתכוון לשמוע לצא ידי חובותינו, אז אנחנו לא, מקיימים את, את המצווה. למרות שבמגילה, מגילה גזולה בסדר, אבל קטן או מישהו שמתעסק, יכול להיות גם כן זה בסדר. יש כמה עניינים של מגילה של, אני לא יכול להיכנס להם, אבל יש עניין של פסומי ניסה וגם כן דברים אחרים. אבל אני רוצה להבין את הפיצול בשיטת הרמב״ם. למה יש דברים שאנחנו מחמירים עליהם, מתעסק וצריך שיש כוונה לשמוע את הכל, אבל לא אכפת לנו את החפצה של המצווה, לא אכפת לנו מאיפה נובע את הכל. אנחנו יכולים להשתמש אפילו בשופר של עבודה זרה, בשופר של גזול. אז אני רציתי להגיד משהו, וזה ככה, אני רציתי להסביר שיכול להיות, והרב סולובייצ'יק הוא לא אמר את הדברים האלו, אבל הוא אמר את השורש של הדברים האלו. המסר המרכזי של ראש השנה הוא תחילת התהליך של תשובה. לא סיומו המושלם, זה כל התפקיד של עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. כפי שאומר הרמב״ם, כשמציע הטעם לתקיעת השופר, עורו ישנים משנתכם ולחזור בתשובה. כשאדם רק קם ממשנתו, הוא רק מתחיל את היום, אך רחוק עדיין מלסיים אותו. תהליך חזרה בתשובה רק מתחילה בראש השנה. ראש השנה זה תיקון ממש, ובאמת זה אותו רעיון, שאנחנו שמענו על רב נחמן. זה תיקון אמה שקרה עם החטא של אדם וחווה, שגרם ליציאת הקדוש ברוך הוא מגן עדן, מעולם הגשמי שלנו. מה שאנחנו קוראים שכינתה בגלותה, דבר שגרם לנתק גדול יותר בין בני אנוש לקדוש ברוך הוא. על ידי גירושה מגן עדן בעקבות העבירה. תפקיד של השופר היא לשפור את המחיצות ביני לקדוש ברוך הוא, בעקבות עבירות שגרמו להתחרקות אחד מהשני. אזי אנו מתחילים עם תקיעה רגילה, כל ישר, כיוון שהתקיעה הראשונה זה לפני שאני עושה חשבון הנפש, חשבון הנפש עמוק וארוך, לפני שאני עובר בדיקה עצמי ממצא, אני רגוע בהתחלה, תקיעה רגילה כתקיעה הישרה. אמנון לאחריו, ברגע שאני מתחיל לערוך חשבון נפש רציני, ברגע שאני שואל שאלות קשות של איפה אני,
מה אני עושה בחיים? האם אני ממלא את כל הפוטנציאל והכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן, או שמה רחוק מאוד מכך? אני תוקע את השברים תרועה, אני תוקע את הקולות של בכי, אם החשבון הנפש נעשה בשקיפות ובכנות, זה גורם לפחד, לכל יללה של שברים תרועה. כל המטרה של התקיעת שופר היא להגיע או תחילת תהליך חזרה בתשובה, ליצור את הבסיס למפגש עם הקדוש ברוך הוא. ורב סולובייצ'יק דיבר על זה הרבה. ובסוף כל התקיעות יש לנו תקיעה גדולה, זה אומר שאם אנחנו באמת עושה את הבדיקה כמו שצריך, אנחנו יכולים לצאת מזה בתקיעה יותר מושלמת. השופר מהווה את התהליך, השופר מהווה את תחילת התהליך בלבד, בה עדיין יש המון מחיצות בינו לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מסיים את התהליך בראש השנה. ומזה אנחנו יכולים להבין, את כל העניין של, של הלכות האלו. איך אנחנו מבינים אותם? אנחנו מבינים אותם ככה. שבאמת היא, איך אנחנו מבינים אותם? אנחנו מבינים אותם ככה, שהתוקע בשופר גזול יצא ידי חבותו, מה הפירוש? שופר שנגנב, שופר גזול, היינו, הכל לא כל כך אינתנטי, שהרי מקורה בעבירה, אך למרות החסרונות בכל זה, אני דואג לתקוע בשופר. זה בתחילת התהליך. הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא לא שלם, אפילו לא אישי. הכל שיוצא הוא לא שלי לגמרי, זה שופר גזול. שהרי אני גנבתי אותו ממישהו אחר. וזה לפעמים מה שקורה. כשאני מתחיל את הקול שלי, את היחס שלי עם הקדוש ברוך הוא, לפעמים אני גונב את זה ממישהו אחר, אבל לפחות אני נסיתי, לקחתי נשימה עמוקה, והקול שיוצא הוא תוצאה מהתקיעה שלי. הקול הוא תוצאה של האנרגיה שלי, אנרגיה שאני השקעתי בו, השתלתי. למרות שהתוצאה רחוקה מלהיות מושלמת. וזו הסיבה שהתוקע בשופר גזול עדיין יצא ידי חבותו, כיוון אנחנו לא יכולים להיות שלם לגמרי בהתחלה של תהליך של תשובה. אבל המתעסק בתקיעת שופר לא יצא ידי חבותו, כיוון למרות שאנחנו לא צריכים כל מושלם לגמרי, אך לכל הפחות צריך להתמקד ולכוון לייצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. כל בלי שום כוונה, בלי שום רצון לייצר קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה כל שבאמת פסול. אנחנו צריכים השתדלות, אפילו אם ההשתדלות זה לא השתמלות מושלם, אבל אנחנו צריכים השתדלות. וזה הסיבה לפי שיטת הרמב״ם, אנחנו לא דואגים אם זה שופר גזול או לא. כמובן אנחנו לא רוצים שזה יהיה שופר גזול. אבל לפעמים אני גוזל את הכל ממישהו אחר, כשאני מתחיל עם הקשר שלי. כמו שאני מתחיל עם הדייטים שלי עם אשתי, לפעמים אני לא אותנטי בהתחלה. אני גוזל ממישהו אחר, ממה שאני שמעתי ממישהו אחר. אני, המפגש הרומנטי שלי בהתחלה עם הקדוש ברוך הוא יכול להיות זה לא אותנטי לגמרי. אבל צריך השתדלות. המתעסק זה לא בסדר. ואני חושב זה ההבדל בין שופר גזול ועניין של בלי שום כוונה. בלי שום כוונה זה פסול לגמרי. שופר גזול זה לא 100%, זה לא מה שאנחנו רוצים, אבל זה עדיין בסדר. אם אני יכול לסיים, יש לי שתי דקות? דקה. מה? דקה, אנחנו צריכים תכף להמשיך, כן. אוקיי, אז בסדר. אני מצאתי את זה.
וזה באנגלית וביידיש, אבל אני מצאתי מקום, זה שיעור של שעה ורבע, אבל מצאתי שתי דקות. וזה מסיים כמה דברים שאני אמרתי, אבל יכול לשמוע את זה מרב סולובייצ'יק עצמו. אז אם אני יכול, אני אשים את זה עכשיו, דקה, ובזה אני אסיים. אני רק רציתי שתי דקות על רב סולובייצ'יק. זה היה שיעורים, היורצייט שיעור שהוא נתן כל שנה עם אלפי אנשים שבאו, גברים ונשים, והוא דיבר ביידיש, אבל זה לא היה יידיש קשה, שאפילו אני, שהיידיש שלי אין לי, אבל יכול להבין אותו. אבל אני לא רוצה לסכם מה שהוא אמר, אבל הוא דיבר על העניין של המלך הקדוש, זה מדבר על היחס בין הבן אדם ובין השכינה. זה כל התפקיד של תקיעת שופר, להתחיל את התהליך הזה. ולכן אנחנו יכולים להבין את שיטת של הרמב״ם, שיש דברים שהכל מאוד חשוב, ויש דברים שאנחנו יכולים אפילו להשתמש עם כל גזול. תודה רבה. יישר כוח, תודה רבה רב ברנדר על דברי הלכה ודברי מחשבה מתורתו של הרב סולובייצ'יק.